צהריים טובים דניאל יתי. צהריים טובים מנחם. מה קורה ידידי? ברוך השם, הכי טוב שיכול להיות. מה שלומך? ברוך השם, ברוך השם. זמר שמוציא שיר חדש, והשמועות מספות שהקליפ צולם בביתו של רב חיים קניבסקי. אני לא יודע אם זה נכון או לא, בוא תאשר. אכן כן, זכינו לצלם את הקליפ, השיר המיוחד הזה בבית של רב חיים קניבסקי בכבודו ובעצמו. מרגש, זכות גדולה. אני לא יודע אם יצא שם קליפ אי פעם, אתה יודע, פתאום אני חושב על זה, זה לא עשו עדיין, אני חושב, לא? כן, מסתבר שזה לראשונה, זאת הפעם הראשונה בהיסטוריה. וזה לקראת יום השנה השלישי, וואי, כבר 3 שנים לפטירתו של מרן שר התורה? כן. היית אצלו שם בחייו וזכית? כן, ברוך השם, זכיתי מילדות כמה פעמים, וממש כל פעם שהייתי שם זה משהו שצרוב אצלי בזיכרון, ורק להסתכל על רב חיים ולספוג כמויות של יראת שמיים, וממש זכות גדולה, כן, ברוך השם שזכינו, כן. מה, איזה ברכה מעניינת שהוא נתן לך? לא היית הזמר, אז אני מניח שלא ביקשת זבוע על המוזיקה. האמת שיש לי סיפור שאני זוכר איתו, שפעם באתי אליו, כאילו הייתי שם בלדרמן, אז כשהוא עוד היה מתפלל בלדרמן, והיה לי, אתה מכיר את הסידורים האלה שהם כאלה, סידור כזה של קריחה רכה, כן. סידור כזה שכזה, הוא כאילו, אי אפשר להשאיר אותו פתוח. כן, כן. אז בעצם שמתי אותו כאילו הסטנדר, כזה הפוך. אז אני זוכר שרב חיים עבר לידי, עצר, לקח את הסידור והפך אותו וסגר אותו, כאילו, ומאז כאילו זה חרוט אצלי, כאילו, הכבוד לספרי קודש, וזה ככה, אתה יודע, דוגמית, סיפור קטן. חזק מאוד. אתה רואה איזה מסר, תראה מדבר קטן כגדול, איך שזה השפיע עליך כל החיים, אה? כן, כמובן, אתה יודע, זה הסיפורים, זה כן. ובוא נדבר רגע על השיר, שזה קליפ חדש, אז נתחיל מהצילום שוב ונמשיך עם הצילום. איפה, אני לא ראיתי אותו, אבל איפה צילמת את הקליפ? בבית שלו? איפה הסתובבת? רק בחדר שהוא קיבל? איפה? אז עיקר הקליפ ממש בחדר עצמו, בחדר המפורסם שבו רב חיים ישב ולמד, וכן, זה היה בבית שלו, בלדרמן, ממש ככה, כל דקה שם בבית, זה ממש, אתה יודע, זה זכות, אתה מסתכל על כל פריט בבית, על המדפים, על ספרים, על גמרות, וממש כאילו, ממש זה מדהים, זה מרגש, חוויה מיוחדת. ממש מרגש. כמה זמן לקח לצלם שם את הקליפ? צילום קליפ בדרך כלל לוקח זמן, כמה שעות טובות. וגם אין לחץ, כי אין תורים לקבל ברכה גם באזור הזה. כן, פחות. וואו. איך הייתה הרגשה לשיר שם את השיר? תשמע, מטורף. פשוט כאילו חוויה מדהימה, לעמוד שם בבית הזה, שאתה יודע שכאילו אני זוכר, כולנו זוכרים, את התורים, היה כאילו כמעט בלתי אפשרי להיכנס לשם, ואתה יודע, לעמוד בפנים ולהרגיש שאתה בתוך קודש הקודשים, וממש זכות עצומה. ודניאל, יש שם גם את הדמות של רב חיים, אני רואה פה ממש דמות שלו שהוא כאילו נמצא פה, זה מלחיץ כזה, אתה יודע, אתה אומר לעצמך מה קורה פה, ואז הוא בתמונה על הקיר, לא הבנתי מה קורה פה. כן, צריך להעמיק בקליפ, וממש ככה ללמוד אותו, כן. לאנשים רדודים ושטחים כמוני, אנחנו לא מצליחים להעמיק, אז תעמיק לי. כן, אתה יודע, זה קליפ שבעצם נותן תחושה שרב חיים נמצא, זאת אומרת, גם כשהוא לא נמצא, הוא נמצא, אתה יודע, הצדיקים במיטתם קוראים חיים. חיים, בדיוק. והם חיים וקיימים, והם איתנו פה. והתורה של רב חיים איתנו פה, וכל ההנהגות של רב חיים, אנשים עדיין יכולים להתחזק וללמוד מהם, ופה זה חי וקיים. מעולה, חזק, יפה, מצוין. רב חיים, קום לשיר הזה החדש, מילים ולחן שלך דניאל יתי, בעיבוד ארלן נחשוני שלנו מהקול החדש. כן. בטח. ודניאל יתי, שיר חדש, קליפ שצולם בביתו של רב חיים, ברשב"ם, ונשיר זה קום רב חיים לכבוד לרגל 3 שנים לפטירתו של שר התורה. תודה רבה רבה ובהצלחה. תודה מנחם, צהריים טובים. ביי. הוא ניצל כל שנייה
ממוקד מטרה, רכון על הספרים, לילות כימים, אהב כל יהודי באופן אמיתי, נתן תקווה, יצא ותושייה, איך אפשר רק עם האמת לחיות ותמיד להיות עם הראש בשמיים, באש ובמים, עם אור בעיניים, איך אוכל אולי קצת להיות כמו רב חיים. לא פחד מאף אדם, רק ממלך העולם, היה לו אושר בפנים, פחות דיבורים, יותר מעשים, איך אפשר על האמת לא לוותר, ותמיד להישאר עם הראש בשמיים, באש ובמים, עם אור בעיניים, איך אוכל אולי קצת להיות כמו רב חיים, באש ובמים, עם אור בעיניים, איך אוכל אולי קצת להיות כמו רב חיים. אני רוצה להגיע למקום שבו אבין שהכל פה זה בינתיים, בדרך לטרקלין כמו רב חיים. איך אוכל אולי קצת להיות כמו רב חיים.